מילן, הבאתי לך תה, תרגיש טוב. מה תה, תומר? תביא סיגריה. סיגריה, המילן, אתה נראה נורא. סבא שלי ישן 3 קופסאות ביום, מת בגיל 97. היו לו 3 עקרונות לבריאות והצלחה. אם לא תעשה בגרות, תצליח בעסקים כמו רמי לוי. סרטן זה לא סופני, כל החברים בני ה-97 שלי לא מתו מזה. 3, לטפטף אקונומיקה לקפה. כמובן, כל מי שניסה את זה לא חי כדי להגיד שזה לא בריא. הדוגמאות שלך נגועות בהטיה קוגניטיבית, המילן, טעות נפוצה שנובעת מאיך שמוח עובד. אל תתנסה, מלא אנשים בני מוח עובד הפכו להיות פוליטיקאים נפלאים. זה נקרא הטיית הישרדות. כשמבלבלים בין המידע ששרד לסיפור כולו. אנחנו שומעים על אנשים שהצליחו ושואלים מה הם עשו בכדי להצליח, אבל בפועל יש המון אנשים שעשו בדיוק אותו דבר ולא הצליחו, ולכן העולם לא שמענו עליהם. לדוגמה, במלחמת העולם השנייה מהנדסים אמריקאים רצו למזער הפסדי מטוסים מאש אויב. הם בדקו מפציצים שחזרו מלחימה וגילו שיש פגיעות קליעים בעיקר בגוף המטוס, בכנפיים ובזנב. אז מה צריך לעשות? לחזק את המקומות האלה, תורפה למכה. להפך, מתמטיקאי בשם אברהם ואן הסביר לגנרלים האמריקאים. המטוסים שנפגעו מקליעים במקומות האלו הם שהצליחו לחזור. אבל מה עם אלה שלא הצליחו לחזור? כנראה שהם נפגעו במנוע ובתא הדלק, ואלה המקומות שצריך לחזק. האמריקאים כמעט נפלו בהטיית ההישרדות ופעלו על פי מידע לא שלם. סבא שלך ישן 3 קופסאות ביום והגיע לגיל 97, אבל מה עם כל המעשנים שלא הגיעו לגיל 97? אין לך את המידע עליהם כי הם מתו. סבא 3 קופסאות ביום, סבא 97. המילן 6 קופסאות ביום? המילן 191? לא בדיוק. אז לכל הצופים בבית, בפעם הבאה שאתם שומעים בטיקטוק על מיליונרית שאומרת שכל מה שצריך כדי להצליח זה להשקיע בקריפטו, או מתפתים לחשוב שכל השירים ב-70s היו טובים יותר, תדעו שיש מצב שאתם עומדים מול הטיית הישרדות.